היי, אני ברג'יל ואני טסתי ליפן למשך 3 חודש. כן, יש לי 84 יום להעביר פה. יום ראשון, נחתנו אחרי 20 שעות טיסה. התחלנו את הקויאקי, שזה כדור של אושר כשר למהדרין עם תמנון בפנים. ונכשלנו בלהבין איך הרכבות של היפנים עובדות. הלכנו לקזינו סלאש ארקייד כזה, ראינו כמה יפנים משחקים במשחקים שנראו פסיכיים, אז קראתי לנסות גם, אחרי שסיימתי להביך את עצמי, אני ואותם הבנו איך זה באמת אמור לראות, ופשוט וואו. הצטופפנו ברכבות כמו סרדינים, הלכנו לאכול אוניגירי, ראינו רובוט ענקי, ואז לישון. יום שני, הלכנו לקפה חתול. היי, אני ברג'יל ואני טס... זה למה אילו שהיא נדבקה בחיידק זיהומי עוד לתעקוב פה, הצטרפו למשפחה להיות מהתוכן הכי שווה ברשת, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. היי, אני ברג'יל ואני טסתי ליפן למשך 3 חודש. כן, יש לי 84 יום להעביר פה. יום ראשון, נחתנו אחרי 20 שעות טיסה. התחלנו את הקויאקי, שזה כדור של אושר כשר למהדרין עם תמנון בפנים. ונכשלנו בלהבין איך הרכבות של היפנים עובדות. הלכנו לקזינו סלאש ארקייד כזה, ראינו כמה יפנים משחקים במשחקים שנראו פסיכיים, אז קראתי לנסות גם, אחרי שסיימתי להביך את עצמי, אני ואותם הבנו איך זה באמת אמור לראות, ופשוט וואו. הצטופפנו ברכבות כמו סרדינים, הלכנו לאכול אוניגירי, ראינו רובוט ענקי, ואז לישון. יום שני, הלכנו לקפה חתולים, שזה אמור להיות אתה יושב בבית קפה, ואז באים אליך חתולים. אבל לא, אנחנו הגענו ב-6 בערב, שזה הסוף יום עבודה של החתולים האלה. אף חתול לא הסתכל עלינו בכלל. הנה ניסיון 14 של עדן להרים אחד מהם. יום הבא, הלכנו לחדר קריוקי. לא היו שירים בעברית, אז שמנו את התקווה. אחר כך הלכנו למוזיאון קקי. כן, פשוט מוזיאון של קקי. היו חדרים של קקי, משחקים של קקי, והסלוט כאלה שהמדריכה ביקשה מאיתנו לשבת עליהם. ואז קיבלנו קקי מזכרת. אגב, הנה כל המיקומים של המקומות האלה. אם בא לכם גם לעשות טיול כזה בעתיד, שערו פה.